שלום לכולם, כאן דנה שירובר. היום אנחנו נלמד איך לעשות סימן מים על תמונות. אנחנו ניכנס לאתר שנקרא infanview.com, נלחץ על Download ונוריד את התמונה למחשב שלנו באמצעות אחד מאתרי ההורדות שהם מציעים כאן באתר. לאחר מכן ניכנס ל-infanview languages. במידה ונרצה שהתוכנה שלנו תהיה בשפה העברית, שהממשק יהיה בעברית, אנחנו ניכנס ל-languages ונבחר את השפה העברית. נעשה installer ולא zip, כי כך זה יתקין את התוסף של העברית בתוך התוכנה שכבר הורדנו. אני לא אעשה כי זה כבר מותקן אצלי במחשב. ברגע שהתוכנה יורדת, פותחים את אחת התמונות שלכם שעליה אתם רוצים לעשות סימן מים. אתם פותחים אותה דרך התוכנה בצורה כזו. אתם לוחצים כאן על פתיחה ובוחרים מהמחשב את אחת התמונות שאתם מעוניינים לעשות בסימן מים. על גבי התמונה עצמה אתם מסמנים באמצעות קליק שמאלי וגרירה את האזור שבו אתם מעוניינים לעשות את סימן המים. בתפריט ניגשים לעריכה ולאחר מכן הכנסת כיתוב באזור בחירה. פה נבחר להכניס איזשהו תוכן. סתם לדוגמה אני כותבת פה את השם שלי. אם אתם מעוניינים להוסיף סמל של זכויות יוצרים או תאריך של היום או הוספת שעה, לדוגמה, השעה הנוכחית שבה אתם עורכים את התמונה, אתם מוזמנים. אתם לוחצים על הגדרת צבע רקע. אוקיי? אני מעוניינת שהרקע של המלל שלי יהיה שקוף ולכן אני אלחץ כאן. לוחצים על בחירת גופן. פה אתם בוחרים את הגופן שבו אתם מעוניינים. אתם יכולים לראות לפי החלונית למטה איך הוא ייראה. אוקיי? אני בוחרת את זה. נניח נעשה אותו גם מודגש וגם באלכסון, גודל גדול. כאן אתם בוחרים את הצבע של הכיתוב. סתם לדוגמה נעשה אותו בצבע אדום. ואני לוחצת על אוקיי. כאן הם שואלים אותי איפה אני רוצה שהכיתוב יופיע בתוך הקובייה, ימין, שמאל או מרכז. אני אבחר במרכז ויעשה אישור. וככה זה נראה. אני הולכת לשמירה. שומרת את זה על המחשב, עושה סייב. ככה התמונה נראית עכשיו. אני אפתח אותה משולחן העבודה, אפתח באמצעות פיקאסה. ככה נראית התמונה שלי. אז שיהיה לכם בהצלחה. נתראה בסרטונים הבאים. להתראות.